שלום חברים, ברוכים הבאים לפרק חדש של המטבח של אהרון. היום הזמנתי את חברי הטוב אלי, והכנו ביחד בליצ'ס. תהנו מהצפייה. אז קיצר כן, זה בעצם מכינים כל חג ברוסיה וכאילו אוקראינה, כאילו ארצות האלו. יפה לו, בסדר. לא חשוב. טוב, אני אשים פעם. איך תגיד לי סטופ? איך, נגיד, מה הבלינצ'ס, איך זה היה נראה בבית? הייתם מכינים את זה כזה למשהו מיוחד? איזה סתם שבאמת, כן, כאילו לא אכלנו את זה כל יום בטח, אבל זה היה כזה, אתה יודע, יש באמת גרסה סלאבי של ברנינג מן. ברנינג מן? כן. כאילו, כמו שיש באמריקה? כן, פשוט אנשים באמת יוצאים כאילו לרחוב, שמים איזשהו, קוראים לזה בבא מעץ, ושורפים אותם. אני שם כל כך הרבה סוכר, אתה לא שם כמה סוכר? אוקיי, בסדר, לא סומך עליי. קצת מלח. בדרך כלל אני לא מוסיף, כאילו מלח זה לא בריא. מלח זה זה לא... בריא, אבל ממש. גם סוכר זה לא בריא. צריך ממש קצת מלח. ממש בקטנה, אוקיי. יפה. קצת ערבוב. אוקיי. ומה עם החלב? עכשיו שמים חלב. יאללה. אלטרנטיב. תנובה תעשו לנו ספונסר. רגע, זה תנובה בכלל? זה תנועה. תנובה תעשו לנו ספונסר. תנועה אלטרנטיב. אוקיי. כמה, אתה רוצה להשתמש בכוס שהבאתי לך? בוא נשתמש. ברוסיה לא משתמשים בכוס. ברוסיה משתמשים בידיים. כן. אתה אוכל עם ידיים, אתה מכין עם ידיים. אתה נותן עם ידיים. אני הייתי גם משהו שאצלי במשפחה היינו אוכלים, אחד בערב שבת, היינו אוכלים את הצ'ולנט, וזה כאילו תבשיל עם בקר. עוד קצת, כן. וזה כאילו, ונגיד אני לא אהבתי אותו אז לא אכלתי, ואח שלי הקטן כן אכל אותו, אבל אתה ראית אותו איך הוא גבוה, אז כנראה הייתי צריך לאכול עוד. רואים מי אכל את הצ'ולנט. הוא בטח, הוא אכל יותר ממך. כן. מה אתה, זה... לא כמוך. תפסיק. אוקיי. תשים עוד חלב, מה? אוקיי, אתה לא אומר לי. הנה. יאללה, תערבב כזה. תן איזה ערבוב. מה, זה לא מספיק נוזלי? זה נראה ממש... בינתיים, יודע מה, בינתיים... לא, צריך ש... צריך להדליק את זה קודם, ואז כאילו זה יהיה כבר... אני אומר מה לעשות. בסדר, נכון, צודק, אתה השף היום. אנחנו כבר לא במטבח שלי. אוקיי, זהו? מספיק? עוד קצת, תגיד לי סטופ. כאילו, ככה מכינים שיהיה יותר בלינצ'ס. נכון. כי כמה שיותר בלינצ'ס... כן, ככה. אבל אי אפשר לבשל חלב. אפשר. כאילו, בסדר, עוגת גבינה, אבל... בסדר. קיצר, כן. אני אכלתי אולי פעם... לא פעם בשנה. פעם בחצי שנה, כאילו, בטח אכלתי בלינצ'ס ברוסיה. מה זה, כאילו, משהו כזה... וואו. לא משהו וואו, כאילו... פשוט... אצלי רק סבתא שלנו הכינה את זה כאילו באמת טעים. ואימא כזה... כאילו, גם טעים, אבל... טיפונת... סתם, אני לא יודע כלום על אימא שלי. עוד קצת. תנובה ספונסר. תנובה תעשו לנו ספונסר. אוקיי. זהו? מספיק? אוקיי, יפה, אני מקווה. עוד קצת והיינו יכולים פשוט לשים את זה בקורנפלקס וזהו. זה במקום. זה שמת כבר? זה עשית? אוקיי, מתחיל. כמעט שכחתי גם שמן. שמן בפנים? כן. אוקיי, ומה עם הסירופ הזה, עם הסילן? זה אחר כך. זה מעל, כן. כן, מה אתה, לא יודע. לא, חשבתי... אוכלים בלינצ'ס עם מלא דברים. גם עם לא יודע, עם התבורג. תבורג? מה, אתה לא מכיר תבורג? אני לא מכיר תבורג. די, נו. גבינה לבנה, בטח. גבינה לבנה, כן, ברור. תנובה תעשו לנו ספונסר. גם עם ריבה, גם עם חלב. כן, זה... זה ממש טעים. אני הייתי, את האמת, כשהייתי ילד הכנתי מלא בלינצ'ס, זה בגלל שלא ידעתי להכין פנקייק.
אז הייתי מכין את הפנקייק עם יותר מדי חלב. היה יוצא לי נוזלי, וזה היה כאילו בלינצ'ס, בתכלס. ובלי אבקת אפייה גם, אז... יואו. כן. מה איו זה, מה... לא, אמרתי יואו. יואו. איו. יואו. אוקיי. סליחה על האנגלית שלי. לא, בסדר, מה? בסדר, אתה מאיפה שבאת, זה לא... אז מה עכשיו? מה עכשיו, אני... מה עושים עכשיו? עכשיו שמים את זה לחלה הזאת. יאללה. שמן במקום חמאה, כי זה לא... אתה שם. כן. זה חם מספיק? כנראה נדע אם זה חם מספיק. בסדר. איזה יופי. זה לא חייב ממש להיות רותח. כאילו, לא חייב. זה ירתח. מרגיש לי קמפינג, פשוט בלי להיות בחוץ, ובלי אוהלים, בלי כלום, את האמת זה לא קמפינג. לבשל בחוץ זה כאילו, ממש, כאילו פי 10 כזה, זה כמו, לא יודע, לשתות מים כשאתה כזה קם בשלוש כן, בשלוש בלילה, כולך צמא כזה. כן. כן, זה הרבה יותר רפרשינג. ואז האוכל יוצא יותר טוב בגלל שהסטנדרטים נמוכים. יאללה, שים את הפנקייק. לא, האמת שעדיף שיהיה לנו עוד כף כזה, איזשהו. שנייה, כן. אתה יכול להביא? רגע. תסתכלו איזה כוחות מג'יק יש לי. תישאר בפוזה הזאת. רגע. 3, 2, 1. וואו! יואו, איך איזה עשית את זה? זה מטורף. יואו. זה מטורף, תעשו לייק וסאבסקרייב. אין מצב. אוקיי, יאללה, שים. זה מג'יק של תן בזה. פיינל קאט פרו. אוי, סליחה, קאפ קאט פרו. קאפ-קאט, כן. כן, אז בואו נשים... בוא נשים את זה טוב. בצד. כן. בצד. אוקיי, עכשיו תשים את הזה כן. שם. יפה, יאלוש. ככה שלא... אל תלכלך. מה? סתם לא. וואי, איזה פרופשיונל. אומייגאד. למה אתה... תסתכל מה הוא עושה. תסתכל. וואו, מדהים. תסתכלו חבר'ה, זה איזה... פשוט תופעת קסם. להגיד את האמת שלא האמנתי בך. בי? זה בלינצ'ס. איזה בלינצ'ס. שים את זה עליי. זה לא הפנקייקים המצליחים. זה לא, האלה. נכון. זה בלינצ'ס, בלינצ'ס, זה אחלה, קלאסי. כל אחד יכול. גם בבית. טוב, האמת שזה יצא יותר פנקייק. בסדר. זה בלי ביצים ו... כן. אתה צריך לעשות כזה, ככה למרוח את זה עם נכון. הזה. עזוב, זה השמן נכון. כבר. לא משנה. אתה יודע, ככה כאילו... לא, אי אפשר עם שמן, אפשר עם חמאה, כאילו. אני יכול לנסות. לא, תן לזה קצת דקה. אז אלי. אנחנו שומרים על ההיגיינה במטבח שלי. כשר 100%. אני יכול לעשות את הזה הראשון? כי הוא תמיד יוצא על הפנים. בטח, אהרון, זה מטבח של אוקיי, אהרון. מטבח של... הופה. תן לי זה זמן. אבל הוא עושה את הבוט, לא, מה? זה בסדר. רגע, תבדוק אותו, אני תבדוק אותו אבדוק. בלמטה. טוב, אתה יכול. ייי! יש אישור. הופה, וואו, איזה ריח. ריח מטריף, ריח של בית. שאני קם בבוקר ואז אני... טוב. לא, אי אפשר. זה יביא כזה שמן רותח לפרצוף שלי. ייי! וואו. הופה. הבלינצ'ס הראשון לא יצא קום. יצא אחלה, איזה יופי. אז זה לא פנקייק, זה באמת אחלה. עכשיו את השאר אני אתן לך לעשות.
שמעת סיפור עם הטקסס וזה? לא, מה? שהם רצו להיות, כאילו, לא רצו להיות, אבל הם יכולים להיות עצמאים, בתיאוריה. כאילו, כי הם כאילו כאלה רדנקס כאלה? כן, לא יודע, מה יש שם, כאילו, חוץ נו, קאובויים. לא, אוסטן, כאילו, לא, זה, כן, בסדר, יש לו. אולי קצת יותר על הצד הזה, את האמת. כן, זה יותר... כן, לא, מה יש שם, נראה לי מדברים וזה... כן, לא, כאילו, יש שם גם... כן, תשים כובע. איך אתה רוצה? כאילו, אולי נעשה עריכה... ותתחילו מרגע הזה, אנחנו עוד לא יודעים שאתם, זהו, כאילו, תשים. אתם עשיתם את הבליץ' כאילו, וואו. יצא אחלה. טעמתי? לא. בבקשה. מטורף. אהבתי, חשבתי שיצא חרא. יצא בסדר. זה בלינצ'ס, ברור שזה יצא אחלה. ימי. ביי. למה אין גלידה? הגלידה, לא, זה לא ויגן. זה גלידה רוסית. לא, מה, אוקראינית. בסדר.